ארבעה רקטות, RPG-27, RPG-7, RPG-9, RPG-29, פלוס שני משגרים. כאן ניתן לראות, יש בחדר טילי קורנט מהסוג הקלאסי. פריס כזה, מתוך הפריט, של RPG-29. נפתח תכף, נבין מה זה. יש פה את השתי חלקים של המשגר. זה מה שהיה בתוך התיק. מצאנו כ-25 פרטי נונטט, ביניהם קורנט, מטיס וקונקורס. נכנסנו פה למחסן המלח, RPG טנדם משופר, RPG רגיל, עוד RPG טנדם רגיל. RPG. וואי. שקים ל-RPG, חשמורים יותר. מה זה? עם הלום. כל ארבעה. הרשקים, שם זה הזמן. היה לי ב-RPG את הרוברי הזה. קורנט, RPG 7, RPG 29, המשגרים שלהם,